אנימציה כיצד היא מתבטאת באופן איך שאפשר לקרוא לזה תלת מימדי. כאן אני מצייר מודל ולא מי שמכיר אותי כבר יודע שאני לא בעד השקעה. טוב להתחיל עם כבר או באופן של בן אדם עומד אומר שלום, שזה לא תמיד נותן לכדי הגשמה. אם כבר מתחילים כבר באופן פעולתי, זה אומר הנה אני כבר רואים פעולה, רואים השקעה, אני רוצה שיהיה עם זה עתיד. ומנסים על ידי התקדמות לכדי השגה ותמיד טוב להעתיק. ואם אין מקום בדף אז עוברים לדף הבא. אפשר אחד על אחד כבר לעשות את הגבולות מאיפה עד איפה הדמות ואיזה גודל הראש שלו, מפה עד לפה ופה הרצפה, ורואים את התנועה שיש וממשיכים. ואחר כך לכדי אנימציה עם הוספת פרימים עוברים בין הפרים הזה לפרים הזה להשלים שקודם כל הוא לאט לאט יסובב את הרגל הזאת לדוגמה ושיהיה יותר אחיזה לכדי קיום. וגם הנה, גם את היד כפי שנראה עכשיו, עטו.
אני בעבר כבר הייתי עושה את הבטן כפי שיש בקו של סטיקמן, ועם הזמן למדתי שזה ברגע שאתה עושה את הבטן עם שתי עיגולים, כאילו אומר שדובר פה בציור רציני, וכאשר אחרי שעשית את הבטן עם שתי עיגולים והציור לא יוצא עד כדי כך, אז לכן טוב להסתפק בבטן עם עיגול אחד. אלא אם כן זה סטיקמן, שזה קווים ולא באופן של הנה אני כולי שלך חסבי כרצונך ואתי ריק אני נכנע ליבי שבוי לחסדך גם אם הכל הסתלק ממני בתוכי כל חי שמע גם אם הכל הסתלק ממני בתוכי כל חי שמע. האנימציה שעשינו עד שתיים. שמח לשתף ממני יוסי אלוף, אין ספק.